הבא. זה רמקול מהשיר פה? מה אתה אומר? זה רמקול הצדדי הזה? לא, זה לא רמקול, זה הקלטה. זה מיקרופון. מיקרופון, שישמעו אותו בווידאו. כן. טוב, אז בואו נמשיך. בואו תשבו. נמשיך. גם זה דבר שאתה כבר עושה בטיפול ראשון, שאתה מגיע, אתה ככה כבר מתחיל לעזור לו וזה? בטח. יותר מזה, אני נותן 2-3 תרגילים כאלה. על ההתחלה? על ההתחלה. NLP זה, אם אנחנו מדברים על NLP, זה מאוד ממוקד. לפעמים בטיפול אחד פותרים בעיה וזהו. זה לא 10 מפגשים כמו באימון. כי אימון זה, עוד הבדל בין אימון לטיפול NLP. זה משך כאילו, הטיפול או האימון. כי אימון זה מוגדר לפחות בלשכת המאמנים וב-ICF מוגדר בערך 8-10 מפגשים, נכון? אימון אחד. למה? כי מאמן הוא זה שמלווה. תהליך. זה תהליך, וגם יש עקומה של למידה. מכירים את העקומה? איך לומדים? איך אנחנו לומדים? לא מכירים. כן. כשאנחנו, נגיד, בא אליכם מתאמן, ואתם נותנים לו כל מיני, שואלים אותו שאלות, מגדירים אותו מטרה בכל מיני מודלים. למדתם פה סמארט, נכון? מודל סמארט להגדרת מטרה, outcome וכל זה, והוא מאוד חיובי, יש לו מלא מוטיבציה, יש לו מלא אנרגיה, הוא מתקדם, ואתם מתקדמים יחד איתו, הכל טוב ויפה, עד שלב מה? לא, הוא גם, נגיד שהוא באמת מתקדם. ואז באיזשהו שלב, הרבה פעמים יש נפילה. למה? כל למידה היא ככה. כשלומדים, מתלהבים בהתחלה, ואז לפעמים זה משתעמם, מתחילה ירידה, ואז הטעות היא להישאר פה. כי זאת הירידה לפני עלייה. ואם אתם כמאמנים מלווים אותו, ובמיוחד תומכים אותו בנקודה הזאת, אז הוא יתקדם לשלב הבא. הוא יעשה פריצת דרך. ולכן משך האימון הוא ארוך יחסית. אתם יכולים לעזור לו די מהר, אבל אתם מסבירים לו שלפעמים יכולות להיות נפילות, ואני זה שמלווה אותך. אני זה שנמצא כאן כדי לתמוך בך, לעלות בחזרה, גם אם טיפול באיזשהו שלב. זה בסדר, זה טבעי. ואז יש נפילה נוספת ועלייה נוספת. עלייה לרמה גבוהה יותר. ככה לומדים כל דבר. מה? בכל דבר. כל דבר של... כל דבר שלומדים. עכשיו, ב-NLP, לפי ההגדרה של מייסדי NLP, NLP מנסה להיות כמה שיותר ממוקד בבעיה. יש בעיה, אתה בא, פותרים אותה, להתראות. זהו. 2 מפגשים, 3, לפעמים מפגש אחד, וזהו. אבל אין שם תהליך. עכשיו, אם מחברים ביחד NLP ואימון, אז זה יוצא תהליך עוצמתי מאוד, כי NLP נותן לזה עוצמה, והקואוצ'ינג נותן לזה תהליך מאוד העצמה והגדרה מאוד מאוד יפה של מה עושים. כן. איך מזהים ב-NLP, איך מזהים מיד בפגישה הראשונה, באמת הבעיה, לפעמים בן אדם אומר זה הבעיה, אבל כמו שהדבר לא קואוצ'ינג, יכול להיות שזה טבח משני, יכול להיות מקלות, יש הרבה דברים מסביב שזה רק צף למעלה אחרי שמקבלים את כל התמונה. כן, לומדים את זה, לומדים ישר לחתור לבעיה, ישר, כאילו, דבר ראשון שעושים זה יוצרים רפור, אגב רפור זה מונח שבא מ-NLP, לא מקואוצ'ינג. יוצרים רפור, ואז בשיחה מגלים, כשבן אדם מדבר הוא בדרך כלל מגלה אמונות מקבילות שלו, ואז מטפלים באמונות מקבילות. יש בקואוצ'ינג שיטות לזה, יש ב-NLP שיטות לזה, לטפל באמונות מקבילות. NLP, שעת טיפול זה שעה גם? שעת טיפול? לא הבנתי. אם זה שעה? זה שעה אחת? תלוי, אני עושה...
אני עושה בין לפעמים שעה, לפעמים שעה וחצי, בהתאם למה אנחנו עושים בעצם, בהתאם לצרכים. ב-NLP לא צריך ליצור רפורט ואת כל התהליך, זה צריך. תרופה לפור. איך אפשר בשעה גם ליצור רפורט וגם... כמה זמן אתה צריך כדי ליצור רפורט? תלוי מי. תלוי מי, יש אנשים שגם בשעה, גם ב10 שעות לא תעשה רפורט. אני חושב שבשעה אפשר, בן אדם בא עם בעיה, בשעה הוא בן אדם בא עם מצוקה, במצב של מצוקה. בן אדם בא כדי לפתור משהו, ואם הוא בא אליך, הוא מאמין בך, כבר יש סוג של רפורט. בוא, אני לא רוצה לשבור לכם תבניות של קואוצ'ינג, כי ב-NLP זה קצת שונה. עכשיו... לא צריך רפור לדעתי, למה צריך רפור? לא צריך רפור ב-NLP, זה בסיס של NLP. לא, אני לא חושב, בן אדם בא אליי, אני מטפל בו פשוט, מה שעשית עד עכשיו זה רק טיפול. גורם לו לחשוב, מערכת חשיבה מאוד מאוד... אני חסכתי ביצירת רפור, אבל השיטות של יצירת רפור באו מ-NLP, NLP מבוסס על זה. אבל מה שכן, זה יצירת רפור מאוד מאוד מהירה. כמה משפטים, הצטרפות לפי שפת הגוף, לפי הטונים, למדתם את זה? כן, הצטרפות והובלה, ואז אני מוביל אותו לפתרון הבעיה. זהו, בשעה אפשר לעשות את זה בקלות. לא בקלות, אבל לא תמיד זה פגישה אחת. אם זה טיפול עומק, אז בהתחלה עושים טיפול לא עומק, כמו טכניקה קודמת. ואז הולכים לעבר, עושים טיפול בעבר, כאילו עושים כל מיני דברים. לא טיפול אחד, 2, 3 בדרך כלל. יש מושג שמטפל בשיטת NLP, אבל הוא לא יודע את שיטת האימון? או שזה תמיד יהיה ביחד? לא, זה לא תמיד ביחד. NLP בא קודם, לפני אימון בכלל. NLP, לא חייבים להיות שם. קשור אחד לשני, אפשר להיות רק זה או רק זה? כן. או לשלב, כמו שאנחנו עושים פה. איך אפשר להתגבר על אמונות מקבילות ב-NLP? איזה טכניקות יש? רבע של קורס מאסטר פרקטישנר שאני מלמד בחצי שנה, זה אמונות מקבילות. אתה רוצה בשתי מילים? לא, תן דוגמה אולי אחת. יש משהו שעכשיו... אמונה מקבילה... בסדר, דוגמה אחת. קו זמן למדתם? יש לך הווה, עבר ועתיד. אוקיי? פה זה outcome. כן? פה זה נקודת outcome. בן אדם בא אליכם עם איזושהי בעיה. בדרך כלל היא נוצרה מתישהו. אפילו אתמול זה בעבר. אבל רוב האמונות מקבילות באות מהזמן שאנחנו לא, עד גיל 5, בוא נגיד ככה. הרבה אמונות מקבילות באו ממש בגיל רך. אז מה שעושים, לוקחים את הרגש שמאחורי אמונה מקבילה, אני אתן בכמה מילים ממש. רגש, נגיד, יש לי אמונה שאני לא אצליח לעולם. אמונה מקבילה, נכון? וזה מתאים יותר לטיפול מאשר לאימון. ואז כשאני חושב על זה שאני לא אצליח, מה יש לי? איזה רגש יש לי? תסכול בדרך כלל, נכון? תסכול, מה עוד? אכזבה. אני כמתאמן, אני כמטופל, אני לוקח את הרגש הזה והולך אחורה בזמן, עד שהרגש הזה נעלם, כמו חוט, שהקצה של החוט הזאת מסתיים ברגע שמסתיים הרגש הזה. אני הופך להיות, זה דמיון מודרך עמוק, זה צריך ללמוד דמיון מודרך לפני זה. אם המטופל, אני לומד קודם כל כמה שיטות של דמיון מודרך, אנחנו נלמד עכשיו כמה דברים פשוטים. כדי שהוא באמת ייכנס עמוק ובאמת ירגיש שהוא יורד בגיל עם כל צעד שהוא עושה. ואז הוא מגיע לנקודה ששם זה נעלם, לפעמים זה אפילו ברחם. ואז לעומת טיפול פסיכולוגי, מה שאנחנו עושים פה, אני שואל אותו, מה המשאבים שאתה יכול לתת לילד הזה, כדי שהוא יתגבר על הסיטואציה. בדרך כלל יש שם סיטואציה לא נעימה. יש עוד מלא סיטואציות שגרמו לו לחוסר ביטחון או לתסכול, וליצירת האמונה הזאת, לחיזוק האמונה. אבל מה שחשוב יותר זה האירוע הראשון שהוא לא זוכר בדרך כלל. אז מגיעים לשם,
בודקים מה חסר שם, נגיד חסר שם ביטחון. ואז כמו שהדגמתי עכשיו, לוקחים כד, נותנים לילד הזה ביטחון, מדברים איתו, נותנים לו תמיכה, ואז הוא עובר את האירוע הזה בשלום מספר פעמים, כדי לעשות חותם מחדש, כאילו re-imprinting זה נקרא, לשנות חותם. ואז הולכים לאורך כל קו הזמן ומטפלים בכל האירועים שהיו אחרי זה. זה בבדוק הדבר? זאת אומרת, כאילו, צריכה הצלחות איתו? 13 שנה עובד עם זה. בערך חצי מהטיפולים שאני עושה זה סוג של קו זמן. סוג של, יש כל מיני סוגים של עבודה עם קו זמן. זה דוגמה לשינוי במקור, שינוי של אמונה. וזה לא אומר שזה באמת משנה אמונה, זה רק צעד ראשון. שלב אחרי זה, מה שאני נותן כתרגיל בית למטופל, זה לחזור על כל פעם כשהאמונה חוזרת, יכול להיות שהיא תחזור. כל פעם שהיא חוזרת, להפוך אותה בראש לחיובית. לעשות הגדרה חיובית, אני כן אצליח, ולעשות את ההיפוך כל פעם, ולא לתת לאמונה הזאת להישאר. ויש לזה שיטות. אתם רוצים שיטה? אני אתן לכם שיטה. בסדר, שיטה ש... מה אתה אומר? זה חינם ניקח 2. ניקח 2, כן, בסדר. את הבדיחה הזאת. אתם לוקחים גומייה, מכירים את הגומייה הזאת של, כאילו... משרדית, גומייה משרדית, שמים פה, ואז כל פעם כשאתם, אחרי הטיפול הזה, אחרי שכבר עשיתם שלב ראשון מאוד חזק לשינוי אמונה, פתאום האמונה חוזרת. שוב אני חושב על עצמי שאני לא מסוגל, או אני לא אצליח. ואז אני עושה ככה, פום. ואז אני מחליף את האמונה המקבילה לאמונה תומכת, אמונה מעצימה בראש, ועושה ככה. כאילו מעודד את עצמי. זה אולי נראה מצחיק, אבל כשעושים את זה באופן, כאילו באופן קבוע, עקבית ב3 שבועות לפחות, כל יום, אז לאט לאט הלא מודע שלנו מתרגל לא לתת יותר אמונה מקבילה. כמו פבלוב. כמו שיטה של פבלוב. כן, של פבלוב. אגב, משתמשים הרבה ב-NLP בשיטה של פבלוב, זה נקרא עוגן, הגינה. למדתם על הגינה? לא. לא? הגינה? זה היה אמור ללמד אותנו, השיעור הזה על העוגן. הוא היה אמור ללמד עוגן? הגינה? בסדר, הוא ילמד אתכם עוד. למרות שכבר נתתי לכם רמז על הגינה, כשעשיתי הדגמה עם הכד, הכד זה סוג של עוגן. כשאתם נזכרים בכד הזה שמלא בביטחון, נגיד, ישר עולה הביטחון הפנימי. מה אתה אומר? תרשים את הגומיה כל הזמן. 3 שבועות. 3 שבועות, עד שתתרגלו לא לחשוב על זה, כאילו, עד שהאמונה לא חוזרת יותר. טוב, נתתי לכם עוד שיטה. בואו, עניתי קצת על שאלה שלך? כן, בסדר. זאת דוגמה, ויש עוד מלא שיטות לשינוי אמונות, אני מניח שצביקה ייתן לכם. כי גם במסגרת קואוצ'ינג, אולי לא בצורה כזאת, צורה כזאת היא יותר טיפולית, אבל יש שיטות לא טיפוליות לעבודה עם אמונות מקבילות במסגרת קואוצ'ינג. טוב, בואו נלמד קצת על דמיון מודרך, בסדר? גם מי שלמד, בכל זאת. מה זה, אני אתן הקדמה, מה זה דמיון מודרך ובשביל מה אנחנו צריכים את זה, מה זה נותן בסך הכל. אתם כבר ראיתם, עשינו תרגילים בדמיון מודרך, ושמתם לב שזה, אם אתם יושבים עם עיניים עצומות באמת, אז זה יותר חזק מאשר אם אתם כל הזמן שולטים על המצב עם עיניים פקוחות, נכון? שמתם לב. זה מאוד עוצמתי, מאוד חזק. עכשיו, יש לנו, כמו שאמרתי, יש לנו מודע ולא מודע. שאלה, לא מודע, זה ב-NLP או שזה באימון? גם וגם. אתה יכול להשתמש בזה באימון. אפשר לקרוא לזה שיטה נוספת. יש NLP, יש דמיון מודרך ויש אימון. אפשר להפריד, אפשר לאחד. אני אגיד לך, אני תמיד
כדי להבין את זה צריך לדעת קצת היסטוריה, מאיפה זה בא. אז כמה מילים על זה. דמיון מודרך זה מושג שקיים רק בארץ. טוב. והוא בא להחליף את היפנוזה שלא מאושרת. בארץ... זה אותו דבר? זה לא אותו דבר. זה גרסה קלה יותר של... זה משהו ביניים בין כשאתם במודע לבין היפנוזה. לא לגמרי. היפנוזה, יש גם שתי שיטות של היפנוזה. יש היפנוזה ישירה, שזה מה שמוכר בעולם. למה זה לא מאושר פה? למה זה לא מאושר? יש חוק. יש חוק היפנוזה, שמה שהוא מאפשר, הוא מאפשר לטפל בהיפנוזה. מי שמוסמך לטפל זה רופא או רופא, לא משנה איזה רופא, כל רופא או פסיכולוג קליני שלמד היפנוזה קלאסית והתקבל לאגודה להיפנוזה. וכיוון שאני לא רופא ולא פסיכולוג קליני, אז אין לי אישור בארץ לטפל בהיפנוזה וגם ללמד כמובן. בחו"ל אני כן מלמד היפנוזה, היפנוזה אריקסוניאנית, לא קלאסית, אלא אריקסוניאנית, היפנוזה עקיפה. מה ההבדל? היפנוזה ישירה זה סוגסטיות ישירות. אתה עכשיו יושב פה ואתה מרגיש ככה ואתה לא יכול לקום מהכיסא, זה דוגמה להיפנוזה ישירה. היפנוזה עקיפה זה אפשר להרגיש נוח. אפשר לשים לב איך אתה מרגיש עכשיו. אפשר. כל משפט מתחיל במילה אפשר. או אני מזמין אותך. לא בציווי, אלא בבקשה. לא בציווי, אפילו לא בקשה, אלא כשאני אומר, אפילו לא המלצה. כשאני אומר אפשר, אני לא מדבר עליך. סוגסטיה, כן. אני לא מדבר עליך, אני מדבר על שאפשר. זה אפשרי, באופן כללי, זה לא עליך. אבל המטופל או מתאמן מקבל את זה על עצמו, ובשמחה נכנס למצב של רוגע, נגיד. ואני מזמין, זה גם אותו? אני מזמין גם כן, זה כבר הזמנה, כן. אין פה לחץ, לא לחצים עליו, לא... ודרך אגב, ישיבה היא, אם שמתם לב, אנחנו יושבים ככה, בצורה כזאת. לא ככה, בהיפנוזה ישירה, בהיפנוזה קלאסית. היפנוזה קלאסית, היפנוזה ישירה, הייתי עושה את זה ככה. כן? אני למעלה והוא יושב מולו. אני עושה סוגסטיות ישירות. אני סמכות, אני זה שמלמעלה. לעומת היפנוזה אריקסוניאנית או עקיפה, שפה אני יושב, אנחנו שותפים. אם אני אשב ככה, אני לא אראה אותו, אני לא אוכל לעשות קליברציה, נכון? לראות את שפת הגוף שלו. וככה אני כן רואה שפת הגוף שלו, אבל אנחנו שותפים, אנחנו ביחד. באימון אותו דבר אפשר לשבת. כי אחד מול השני זה יכול להתפרש כתקיפה. כן? כי אני מול בן אדם. יכול, בדרך כלל לא, אבל אני מעדיף לשבת ככה תמיד, גם באימון. עכשיו, אם אנחנו נתקדם הלאה, אז מה זה דמיון מודרך? דמיון מודרך זה, אפשר לקרוא לזה גרסה קלה יותר של היפנוזה עקיפה, לא ישירה, שמאפשרת באמת להיכנס לחוויה, ואני כמנחה, אני מלווה, או אני כמאמן, אני מלווה את המתאמן לסיטואציה חיובית, שהוא ירגיש משהו טוב, משהו רגוע, נגיד רוגע או שמחה. דיברנו על משאבים, נכון? שוב, איזה משאבים יש לנו? רגשיים. מה זה? תנו לי דוגמאות של משאבים. חיוביים או שליליים? משאב זה תמיד חיובי. משאב זה משהו שעוזר להגיע למטרות. ביטחון, שמחה. מה עוד? אושר. אושר. מה? שלווה. שלווה. סיפוק. רוגע. נכון. אהבה. נכון? כן. אלה מוטיבציה. מוטיבציה, נכון. אלה דוגמאות המשאבים. פחות או יותר אלה המשאבים, אין יותר. משאבים רגשיים אני מתכוון. יש עוד סוג אחר של משאבים, שזה אמונות תומכות, אמונות מעצימות. זה גם משאב. יש עוד סוגים נוספים של קטגוריות נוספות, בריאות נגיד. אבל מה שאנחנו, קל לנו לשלוט בזה, זה רגשות. ואז אם יש לי מודע ולא מודע,
איפה המשאבים האלה יושבים? בלא מודע. יש פה שמחה, יש פה רוגע, יש פה ביטחון, ויש פה גם דברים לא נעימים. כעס, כן. השאלה לאן אתה תתחבר, לאן המתאמן שלך יתחבר. והמטרה שלכם כמאמנים זה לעזור לו להתחבר למשאב. איך אפשר לעשות את זה? דמיון מודרך עוזר לעשות את זה. דמיון מודרך עוזר לכם גם להיכנס למצב של חיבור טוב בין מודע ללא מודע. נגיד, אם אתם רוצים להקשיב לאינטואיציה, לשאול את אינטואיציה, איפה זה אינטואיציה? איפה היא יושבת? לא מודע. בלא מודע. איזשהו חלק בלא מודע. לפעמים אתם צריכים לדעת לבחור בין שתי דרכים, ללכת לכיוון הזה או ללכת לכיוון הזה. ואתם לא יודעים במה לבחור, אז אתם מקשיבים לאינטואיציה שלכם. אז בעצם ברגע הזה אתם מקבלים מסר מהלא מודע. ואז זה קופץ למודע. איך להפוך את זה למודע, איך להבין את המסר, איך לקבל אותו. המצב של טרנס עוזר לכם לקבל את כל המסרים. מצב של טרנס עוזר לכם להתחבר טוב יותר למשאבים, או לשחרר. אפשר לעשות לעצמך טרנס? בטח, בטח. מישהו שיעשה לך? אפשר לעשות גם לעצמי. אבל בואו נתחיל ממישהו שיעשה לכם, אוקיי? מה עוזר, קודם כל, מה השיטה הכי פשוטה להיכנס לטרנס? כבר עשיתם את זה, להיזכר באירוע נעים. באותה הזדמנות גם אתם מתחברים למשאב. אפשר לעשות מזגן קצת, כי לא מרגישים אותו. תודה. רק שאלה, אמרת שהתקרת לבנוזה זה מצב, והנזיות שלך בבנוזה זה באמת, יש מצב שאדם נכנס לאיזשהו חוסר שליטה, אז תמיד בן אדם הוא תמיד, שליטה קיימת, תמיד. תמיד הוא... בוא נגיד ככה, יש רק בערך 5% מהאנשים שיכולים להיכנס למצב של איבוד שליטה מוחלט, אבל רוב האנשים כן יכולים בהיפנוזה עקיפה וגם בדמיון מודרך להגיע למצב של שכיחה, שהם לא זוכרים מה... שליטה מוחלט זה היפנוזה? תמיד יש את ההצגות האלה שעושים היפנוזה. אני לא אוהב את ההצגות האלה כי היפנוזה... אתה יודע, זה אמת או לא? לפי הניסיון שלך. זה אמת, אבל אמת... בוא נגיד ככה, מהפנט הוא בוחר אנשים ספציפיים מהקהל. הוא יכול, נגיד כשיש הצגה ואני כמהפנט, אני מדבר עם אנשים, אני ישר רואה, אני יכול לראות את מי אני אבחר. ומי אני אבחר לעלות לבמה. למה? את מי אני אבחר בדרך כלל? את מי שתמיד איתי, מי שעושה לי ככה עם הראש, מי שחיובי, נכון? ומי שיושב ככה ומסתכל עליי, אני לא אבחר בו. אבל הקהל חושב שאני בוחר באופן אקראי, לא. אני מדבר ומסביר משהו, בו זמנית אני גם עושה מדידות, בדיקות. ואז אני מביא כמה אנשים ועושה עוד כמה בדיקות, ועוד סלקציה, עוד בחירה נוספת, ועוד עד שמגיעים לבן אדם שהוא באמת מושפע מאוד. קל להכניס אותו למצב הזה, ואז בן אדם יוצא לבמה. בן אדם מהקהל, שאף פעם לא עמד על הבמה, ויש את האור הזה של תאורה, וחימום של הבמה, החום הזה שמרגיש... בן אדם שעלה על הבמה בפעם ראשונה, הוא כבר במצב של טרנס עמוק. כי אחד השיטות לכניסה לטרנס זה... קוראים לזה? כשמשהו בלתי צפוי קורה, כשמשהו ככה, הוא נרתע. הפתעה. ברחה לי המילה, כן. כשיש הפתעה, כשאנחנו מקבלים איזושהי הפתעה, אנחנו בטרנס. לא תמיד חיובי, לא תמיד טרנס חיובי. אז כשהוא עלה לבמה, יש גורם של הפתעה,
ויש גם את כל הגורמים הנוספים בטרנס עמוק, והוא גם שיתף פעולה במשך כמה? במשך חצי שעה האחרונה, כמו שאתה משתף פעולה כבר הרבה זמן, וכמו שעוד כמה אנשים פה, אני יוצר רפור, אם שמתם לב. שמתם לב שאני יוצר רפור עם קבוצה כל הזמן. לא עם כולם כמובן, אבל אני יוצר. ואז ואז הבן אדם הזה שעלה על הבמה הוא משתף פעולה גם בהמשך. גם אם הוא לא מודע לכך. אוקיי? אני פותח לכם סודות של הדברים האלה. שוב. אז בן אדם שבאמת מרגיש, נניח לא טוב עם עצמו. זאת אומרת, הוא נמצא בטרנס שלילי. כן. אז... נכון. מה שאתה אומר, ההפתעה הזאת על הבמה. כן. זה פתאום הרגשה כזאת של לא מודע, כן מודע. כן, לא... כן. אגב, אני אשאל אתכם שאלה. לא שאני אשאל אתכם, אני אגיד לכם, כשאתם מתפללים, באיזה מצב אתם? במצב של טרנס. כי תנועות האלה גורמות לטרנס. גורמות למצב של טרנס, ואז אתם מחוברים ללא מודע, ולא מודע זה בעצם ניצוץ האלוקי. ואז יש חיבור. זה מאוד חיובי, כשאתם באמת במצב של טרנס. זה מאוד משתלב. אין פה שום סתירה עם יהדות, להפך. אוקיי? ועכשיו בואו נלמד שיטות איך להיכנס לטרנס, כן? אני מזמין אתכם לקחת נשימה עמוקה, לפקוח עיניים מי שנכנס לטרנס בטעות. אנחנו הרבה פעמים באופן טבעי נמצאים במצב של טרנס. פעמיים ביממה אנחנו לפחות נמצאים במצב של טרנס עמוק. מתי? הולכים לישון ומתעוררים. כן, אנחנו עוברים דרך מצב של טרנס לשינה. שינה זה לא טרנס. אבל המצב המעבר הזה הוא טרנס. ולכן אם אתם אומרים לילד שכמעט נרדם, אתם נותנים לו סוגסטיות חיוביות, זה נכנס ישירות ללא מודע. וגם כשאתם, שוב, אתם... זאת אומרת, אני אתן לך דוגמה למה שאתה אומר, אני מרדים את הילד שלי, בדרך כלל, אני רואה שהוא באמת נכנס לטרנס של שינה, במילים שלך, אני אומר לו שאני אעבור ילד חמוד, אני שלא שירים טובים, זה נכנס לתת מודע? כן. לזה אתה מתכוון? כן, כן. ישר, לא למודע, לתת מודע, ללא מודע, מה? אני אגיד לך, אתה תקום אחר ב-6 בבוקר. יש פה טעות קטנה, כי בעיקרון כן, אבל כשאתה אומר, שים לב על המילים, אתה תקום מחר ב-6 בבוקר. בבוקר של מחר, ואז יש לו בראש סוגסטיה מסתובבת, אני אקום מחר ב-6 בבוקר. אתה מבין? עשית פה טעות. אז יש פה דקויות שצריך, חשוב לדעת. עוד דבר, כמו שאתם יודעים, בטח לא מודע, לא תופס, לא מקבל הגדרות שליליות. מכירים את זה? כן. אני לא אוהב אותך. זה סוגסטיה למה? אני כן אוהב אותך. אבל לא רק דברים עם מילה לא, אלא גם, נגיד, יש לי אלרגיה, אם דיברנו כבר על אלרגיה. אני רוצה להיפטר מאלרגיה. אני אפתור בעיית אלרגיה. זאת הגדרה חיובית או שלילית? בעיה. אוקיי, חסם. יש לי חסם שלא מאפשר לי להגיע למטרה שלי. כשאני אשחרר אותם, אני הולך לשחרר את החסם הזה. הגדרה, חיובית או שלילית? שלילית. שלילית. איזה חסם? כי זה... מודע לא מקבל את זה. בדיוק. לא מקבל את זה. בוא נקרא... בוא נקרא לזה, אבל לא תת מודע, אלא לא מודע. המונח הנכון יותר, unconscious mind, מאנגלית, לא מודע. עכשיו, יש את המודע ויש את הלא מודע. ולא מודע ולא תת מודע? לא, לא תת מודע, אלא לא מודע. נקרא לזה לא מודע. עכשיו, ככה, זה מודע, זה לא מודע, כן? מה שפת התקשורת ביניהם? מה שפת התקשורת? אם אני רוצה לפנות ללא מודע, מה אני עושה? אמרתי לך טרנס.
אבל זה טרנס. טרנס זה מצב, זה סביבה. שאתה יכול להעביר. שאני יכול להעביר מסרים, איך אני... אולי דרך תנועות. מסר חיובי. דרך תנועות. לא משנה איזה חיובי או שלילי, איך אני מעביר אותו? דרך תנועות. דרך תנועות? מחשבה, דיבור. תמונות, יפה מאוד. דימוי, תמונה. לדוגמה, בואו נעשה תרגיל קצר, רוצים? באותה הזדמנות גם נראה איך אנחנו בדימויים יכולים דרך הלא מודע לשלוט בגוף הפיזי. רוצים להרגיש את זה? כן. עכשיו, בואו נעשה משהו כזה, דמיון מודרך קצר. אני מזמין אתכם לעצום עיניים לרגע. ולדמיין שולחן מולכם. עומד מולך שולחן. על השולחן עומדת צלחת. על הצלחת אתה רואה, אתה יכול לראות לימון. לימון גדול, מאוד כזה עסיסי, צהוב, עם נקודה ירוקה בצד. ואני מזמין אותך לראות, לדמיין סכין חדה, לקחת את הסכין ולחתוך את הלימון לשניים. אבל לאט לאט. ואז אפשר לקחת את הסכין ולחתוך חתיכה מהחלק השמאלי של הלימון. ולקחת את החתיכה הזאת, לקרב אותה לפה, אבל לאט לאט, ממש לאט, בתנועות ממש איטיות. ולהכניס את חתיכת לימון לפה, ולהתחיל לאט לאט להתחיל ללוס את הלימון. לאט לאט. להרגיש את המיץ שנכנס מתחת ללשון, להרגיש עם כל תא בלשון, להרגיש את המיץ הזה, את החמוציות הזאת, ואז לקחת נשימה עמוקה ולחזור לכאן ועכשיו, לפקוח עיניים. עכשיו תגידו לי, היה פה לימון פיזי איפשהו? לא, נכון? היה רק דימוי, דמיון מודרך. מי הרגיש חמוציות בפה או רוק? רובכם. יופי. איך זה עובד? אתם לקחתם תמונה, דימוי של לימון, הפכתם אותה לפעילות גופנית מסוימת, נכון? תנסו לעשות אותו דבר בלי דימוי ובלי לימון. לא תצליחו. אבל עם דימוי זה כן עובד. אז מה שפת התקשורת בין מודע ללא מודע? תמונה, דמיון. תמונה. דמיינתם תמונה של לימון, גם הרגשתם אולי ריח וטעם, ואז בדמיון מודרך, בדמיון זה בעצם הפעיל מערכות מסוימות בגוף. באותה צורה אפשר להפעיל גם רגשות, כמו שראיתם לפני כן. באותה צורה אפשר לרפות מחלות. באותה צורה אפשר לעשות הרבה דברים, אם יודעים איך לעשות באיזה... מה השלבים של הטכניקות שיש ב-NLP ובשיטות אחרות גם. אוקיי? ברור, הגישה ברורה? אבל אם לא נכנסתם לטרנס, אם הייתם עם עיניים פקוחות, אז לאו דווקא הייתם מקבלים את אותו אפקט, נכון? אז איך להיכנס לטרנס? זה מצב מאוד מאוד בריא, מצב של טרנס. ככל שאתם נמצאים בו יותר, זה בריא לגוף, זה בריא למוח, לנפש, כן. לא סתם כשמתפללים זה גם בריא לגוף. המצב עצמו אפילו, בנוסף לתפילה עצמה. גם איך בבריכה, זה גם... מה אתה אומר? הוא אמר לנו שגם אדם מתקלח. כן. צביקה, נכון? זכור לי משהו כזה. כן, כן, מאוד על האושר שלו. האדם מתקלח, זה גם במצב של טרנס, לא... כן, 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 נכון, נכון. כשאתה, יותר מזה, כשאתם נוהגים, כשאתה נוהג ברכב, אתה גם בטרנס. טרנס מאוד מאוד חיובי, טרנס שעוזר לפעול בצורה נכונה בכל שנייה.
זה טרנס של למידה, זה טרנס מאוד חשוב. זאת אומרת, אתה רוצה להגיד שאם האדם מרצה, נותן הרצאה, כמוך, אני עכשיו בטרנס, כן. אתה בטרנס. בטח. לא טרנס עמוק, אבל טרנס. לטרנס יש רמות מסוימות, יש סולם. אפשר להיות בטרנס עמוק, שיש שכחה ויש כל מיני תופעות נוספות של היפנוזה. אבל עכשיו כמובן שלא, ולא אתם ולא אני. אבל קצת כן. לכן לפעמים, אם לדוגמה אדם מרגיש שזו עייפות מסוימת, לפני שהוא עולה לבמה, עייפות שהוא בא לו לישון, ברגע שהוא עולה לבמה, פתאום הוא מקבל כוחות מחודשים. זה יכול להיות על הטרנס הזה? כן, כן, בגלל הטרנס הזה, וגם לפעמים לפני שאני נכנס לכיתה, אם אני עייף, אני נכנס לטרנס כדי לשחרר עייפות, ואז אני נכנס ערני, כן? טוב, אז בואו נעשה טכניקה, שנלמד טכניקה. זה גם וגם. זה ריכוז פנימי עם הרפאיה גופנית. הגוף, יש הרפאיה גופנית בטרנס, אבל באופן פנימי זה ריכוז, זה לא שינה. זה לא שאתה לא יודע איפה אתה ומה אתה מרוכז על משהו. ובטרנס, לדוגמה, אפשר ללכת, כשעשיתם אאוטקאם, הייתם בטרנס. אי אפשר לעשות אאוטקאם בלי טרנס. כי אי אפשר להיות בעתיד אם אתה לא בטרנס. נכון? שהמוח שלך תופס את זה שאתה באמת בעתיד. אתה באמת בנקודת השגת המטרה. אי אפשר לעשות את זה בלי טרנס. אז אתם מבינים חשיבות של המצב הזה. עד כמה זה חשוב באמת לדעת להיכנס לזה. אז יופי, אז... אתה רוצה להיכנס? תהיה מנחה בהמשך? מה שנעשה זה ככה, אני אלמד אתכם טכניקה מאוד מאוד פשוטה לכניסה לטרנס, טכניקה של 8 מילים. היא פשוטה, לכן אני אפילו לא עושה הדגמה, אני פשוט אספר עליה, בסדר? ואז תעשו בזוגות. מה שתעשו זה ככה. פה זה מתאמן, יושב המתאמן, ואני שואל אותו, תגיד, מה... אני מזמין אותך עכשיו להיזכר באירוע נעים, כלשהו. לא צריך לספר על האירוע, רק להיזכר. ולתת לי 8 מילים, אסוציאציות עם אותו האירוע. 8 מילים הראשונות שבאות בהקשר לאותו אירוע, אוקיי? ואז הוא אומר לי, ים, שקט, אשתי, תנו לי עוד מילים, מה יכול להיות? נגיד, מה? שלווה. זה לאו דווקא מילים מופשטות, זה יכול להיות משהו קונקרטי, לדוגמה, מנגל. מכונית. אבטיח. יופי. מספיק. ואני כמאמן רושם את כל המילים בעמודה, ואז אני מזמין את המתאמן לעצום עיניים, לקחת נשימה עמוקה, להרפות את הגוף. שוב, לקחת נשימה עמוקה, לעצום עיניים ולהרפות את הגוף. ואז מה שאני עושה, אני מקריא את 8 המילים האלה וחוזר עליהם כל הזמן. בסדר אקראי, שימו לב, בסדר אקראי, לא באותו סדר שהוא אמר לי אותם. בסדר אקראי. זהו, זה כל התרגיל. אני אומר לו את כל המילים האלה, חוזר וחוזר, עד שבוריס מלצר יגיד שאפשר לחזור לכאן ועכשיו ולהתחלף בזוגות. אוקיי? עכשיו, נקודה הכי חשובה פה. כשאתם אומרים את המילה, אתם אומרים אותה בנשיפה של המתאמן. בנשיפה שלו. הוא נושם. למדתם הצטרפות בנשימה? לא? אוקיי. אז אני מתאמן, אני נושם איכשהו, נכון? כולם נושמים, או שיש פה יוצאי דופן? כולם, יופי. אז אני מתאמן, אני נושם רגיל. ובנשיפה שלי, המאמן שלי אומר לי מילה אחת.
נשיפה נוספת, עוד מילה. זאת אומרת שאני מכניס אוויר, שרק כשהוא מוציא אוויר, רק כשאני מוציא אוויר, מאמן אומר לי מילה. כשאני חוזר להתחלה, ברשותך, רגע. אם שהוא רוצה, שהוא יגיד שמש, ים, זה מה שהוא רוצה? כן, בהתחלה הוא נותן לי רשימת המילים. מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה, מה שבא לו, בהקשר לאותה סיטואציה חיובית. אפילו בעיניים פתוחות. ואז הוא עוצם עיניים, ואז אני כמאמן אומר לו, נגיד, זה נשמע ככה בערך. אבטיח, שלווה, שמחה, אשתי, מנגל, כאילו הפסקות. אתם לא אומרים את זה ברצף, את המילים. אתם מסתכלים עליו ושמים לב איך הוא נושם. איך אפשר לדעת איך הוא נושם? לפי מה? תנועות של? כתפיים. כן, כתפיים. זהו, זה מה שאתם עושים עד שאני אומר לכם להתחלף. מה זאת אומרת כתפיים? לא הבנתי, אני לא רוצה נושם עכשיו. מה? אני לא מרגיש שאתה נושם, איך אני מבטא מה שכתפיים או לא? כן, קצת כתפיים וגם בית החזה קצת עולה. עכשיו, לפני כן, בואו נעשה, אני אסביר לכם עוד משהו, כדי שיהיה לכם יותר קל לזהות תנועות של נשימה. תסתכלו עליי רגע, ועכשיו תסתכלו קצת מחוץ לגוף שלי, נגיד פה, לכיוון הזה, או לכיוון הזה, כאילו, לא ישר עליי. בשדה ראייה פריפריאלית, שדה ראייה היקפית, אתם יכולים לזהות את התנועות שלי הרבה יותר טוב מאשר אם אתם ממוקדים עליי. נכון? שמתם לב? יותר מזה, אתם יכולים אפילו, אם קצת תרפו את הגוף, תוכלו לזהות עם שדה ראייה פריפריאלית, תוכלו לזהות גם תנועות של אנשים בכיתה. נכון? שמים לב? כן. כן. אז באותה גישה בעצם, כולם חזרתם מהטרנס? תחזרו. אני רואה שיש פה נשים שלא... נשימה עמוקה ולחזור לכאן ועכשיו. כן? כולם חזרתם? אז ככה, עוד מעט תיכנסו, אבל לא עכשיו. אז המפתח הכי חשוב, כשאתם כמאמנים, עיניים פתוחות אצלכם, אצל מתאמן העיניים עצומות, אצלכם פקוחות, וגם אתם מרפים את הגוף. גם אתם נכנסים למצב של הרפאיה רק עם עיניים פקוחות, זה הכל. ואז אתם תזהו תנועות יותר טוב, כשאתם במצב זה סוג של מצב של טרנס גם כן. אתם שניכם במצב של טרנס. אבל המאמן הוא יותר בשליטה, יותר עם עיניים פקוחות, ומסתכל, מזהה את התנועות של הגוף של מתאמן. ברור? זה הכי חשוב, לא המילים, אלא איך להגיד אותם ומתי. עיתוי, בדיוק. אוקיי? מה הרעיון בשמונה מילים האלה? תשאל את השאלה הזו אחרי שתעשו, אתה תבין. מה המטרה? להגיד את זה כמה פעמים וזהו? להגיד את זה הרבה פעמים עד שאני מחליף ביניכם, ואז אתה תראה שגם אתה כמאמן וגם המתאמן שלך נכנס למצב של טרנס. זה תרגול של כניסה למצב של טרנס, וגם למצב משאבי גם. גם משאבים יש פה. טוב, כמה זמן צריך לזה? אני אגיד לכם, משהו כמו 3-4 דקות לכל כיוון. בסדר? תצטוותו לזוגות. בסדר? תמצאו מישהו שתעבדו איתו, ונעשה את התרגיל. בסדר?